שבס דף קוף ה', השיעור מתחיל בעזרת השם, סוף השורה השנייה. אמרנו במשנה, כוס אבוי סחס נוי טריקוין, הוא עשה גרש על האות, שזה תיקרא כמילה שלמה. רבי יהושע בבסירי מחייב החכום עם פויטרים. אומר רבי יאיר חנום שם רבי יסי בן זמרו, מיני ללושן נוי טריקוין מן הטוירו? בתורה יש גם אותיות, מילים שנקראות בנוטריקון, קיצור אותיות, ראשי תיבות, שנמה הקודש ברוך אומר לאברום אבינו, והוא יושים חו אברהם כי אב המוין גוי נסתיכו. אב, הכוונה אב נסתיכו לאומויס, בוכו נסתיכו באומויס. והמוין נדרש כך, ה' וח' זאת אותיות מתחלפות, חוביב נסתיכו באומויס, מלך נסתיכו לאומויס, כמו שכתוב, הם אמרו לו נשיא אלוקים אתה בקרבנו, ווסיק נסתיכו באומויס, נמו נסתיכו לאומויס. זה אמר רבי יוחנן משום רבי יוסי בן זמרו. רבי יוחנן דידי יאמר, כתוב בתחילת הסרס הדיברס, אונויכי השם עלי כרחו. לא כתוב אני, מה הכוונה אונויכי? נדרש בנויטריקוין, אנו נפשי, אני בעצמי, כסיבה סיהוביס, כתבתי ונתתי. רבונו נאמרי, אמירו נעימו, אמירה שהיא נעימה, כסיבו יהיבו. כתובה נתתי, נתתיה, נתונה. איקד אמרי, אונויכי למפריה. ראשי תיבות למפרע, מהיוד למפרע. יהי ווקסיבו נאמונין אמוריו. דבי רב נוס נאמרי, איפה רואים לטריקון בתורה? כתוב שהמלאך אומר לבילום, למה הסוינחו, מוי כיסס הסוינחו זה שולש רגולים? אינו נויכי יוצא סדה סוטון כי יורת הדרך לנגדי. יורת נוטריקון, האתון ירה, היא יראה ממני, ראתה, נתתה. דבי רבי שמואל טונה, כתוב בקום או אימר, מנחס או אימר, קרמל. זה נדרש בנוטריקון, קר מולה. אומר רשי, גם במנחס או אימר כסיב גרס קרמל שמביאו כשאילחו, בעוד שהזרע נפוח והקר של קש מלא ממנו. רבי אחר ביינקב אומר, כתוב דוד המלך, הוא אמר על שימי בן גיירו, והוא קיללני כלולו נמרצס. הנמרצס זה נוטריקון, כל הכללות נמרצס. שהוא קילל בהם את דוד רחמון אל אצלם. הוא אמר על דוד, נויפו, מויוביו, רויצייחו, צעיררו, תויבויו. אנחנו מריצר קום המקור אחד ונטריקון, כתוב שיהודו אמר ליוסף, מה נדבר ומה נצטדוק. מסביר המערשו, נכון שהפירוש הפשוט של נצטדוק, זה אין לנו איך להצטדק, אבל למעשה רואים בהמשך שהוא כן מצטדק. לכן דורשים בראשי טייבס. נצטדוק זה ראשי טייבס, נכוינים אנחנו, צדיקים אנחנו, תהוירים אנחנו, דקים אנחנו, גדוישים אנחנו. דקים זה נקיות, נקיים אנחנו. אומרת המשנה, המשנה הזו כבר הזכרנו אותה כמה פעמים במסכת. למעשה כך, כפי שכבר למדנו הרבה פעמים, אדם שעשה את אותו אב מלוכה פעמיים בשבת, אבל הייתה לו ידיעה בין שתי העבירות. הוא עשה מלוכה, אחר כך נודע לו שהוא עבר את המלוכה בשויגג, שוב שחר ושוב עשה את המלוכה. הידיעה בין שתי העשיות מחלקת אותם לשתי עבירות נפרדות, שתי חיובי חטוס. עכשיו יש מחלוקת מה תהיה ההלכה כשהייתה ידיעה באמצע המלוכה. אומרת המשנה, הקויסב בייזו איסי יויס בשתי הלומויס. הוא שכח ששבת או שהוא שכח שאסור לכתוב בשבת וכתב עוד אחת. אחר כך נודע לו, נודע לו שהוא עבר על האוויר, נודע לו ששבת, נודע לו שאסור. שוב שכח וכתב את האות השנייה. אחס הוא כתב בשחריס ואחס בין ארבעים אחרי צהריים. מה הכוונה אומר רשי? שלאו דווקא הייתה ידיעה בין שתי אותיות, אלא גם אם היה שיעור של זמן כזה ארוך משחריס בין ארבעים, שהייתה יכולה להיות לו ידיעה. רבו גמליאל מחייב חטוס וחכום עם פויטרים. אומרת הגימור במייקום מפליגה, רבו גמליאל סובר אין ידיע לחצי שיעור, ידיע שייכת רק כשהוא עשה שיעור שלם. ויש לו ידיע לחיוב חטוס, כמו שטייסס מסבירים, המקור של רבן גמליאל מהפסוק, אז זה מחלק את זה לשתי עבירות נפרדות, לשתי חיוב חטוס. אבל כשעדיין לא עבר שיעור שלם, הידיע היא כלום, זה שגוגה אחת גדולה והוא חייב. ורבונו סברי, יש ידיע לחצי שיעור, וזה מתחלק לשתי עבירות נפרדות, אין כאן עבירה שלמה לחייב עליה חטוס. למעשה, טויספס מתקשים מה שרשי פירש אחר שחריס ואחר בין ארבעים, אפילו שלא הייתה ידיעה, היה שהות להיות שתהיה ידיעה וגם בזה חכמים פותרים. כי למעשה לא התפרש כמה תהיה השהות, כמה שעות תהיה. וגם למדנו בשיעור הקודם, אדם כתב אות אחת בציפוירי, אות אחת בטבריה, חייב, אפילו שיש שהות ביניהם. לכן טייסס מפרשים באופן אחר. ודאי שצריכה שתהיה ידיעה,
בין שתי אותיות כדי שחכום יפטרו, אלא כוונת המשנה, שהוא כתב בשתי עלמות, ואפילו שהוא כתב באחס אחס אחס בין ארבעים, וגם הייתה לו ידיעה ביניהם. החידוש הוא שרבי גמליאל מחייב גם באופן שהייתה ידיעה ביניהם, וגם באופן שהיה מרחק גדול בין שתי אותיות, עוד אחת שחס, עוד אחת בין ארבעים, בכל אופן רבי גמליאל מחייב. חכמים פויטרים, כידיעה ביניהם, מחלקת את שתי האותיות, ואין כאן מלוכה מושלמת. אדרון אלוכה, בואי נה, אנחנו מתחילים בעזרת השם, פרק שלוש עשו. למדנו בפרק כלל גודל את המשנה של עובס מלוכס, והמשנה, המשנה הסבאות, מבארות את כל העובס מלוכס, ושם למדנו שהשיעור להריגת בגד, זה שתי חוטים. רב לזר בא לחלוק. רב לזר אומר, אוירג שלוש חוטים בתחילו, ואחסה להוריג חייב. השיעור הוא לא שני חוטים. בתחילת ההריגה השיעור הוא שלוש חוטים, שלושה חוטים, ואם ההריג כבר קיים הוא רק מוסיף, גם באחד חייב. והחכמים אומרים, בין בתחילו, בין בסוף, שיעורוי בייז חוטים. מה למדנו שם בובס מלוכס? האויסה שתי בוטי נירין. מבארת המשנה, האויסה שתי בוטי נירין בנירין, בקירוס. ונבאר זאת בעזרת השם בגימורי. וגם אם הוא עושה שתי בוטי נירין בנופו, בנפה שקולעים אותה, גם עושים אותה מחוטים או מקנים. נפה היא של קמח בקבורו, שבזה מנפים את גרעיני התבועה, ובסל שקולעים אותו שתי וערב, חייב. ולמעשה, בהריגת בגד, נראה בעזרת השם, בגימורה, יש כלי כזה ששתי בוטי נירין. אבל כשקולעים נפה וקברה וסל, אין כלי, אלא עושים זאת בידיים. רק רש"י אומר, יש בזה גם את העניין של העמדה. כמו שנראה בעזרת השם לגבי בגד, העשיית שתי בוטי נירין, זה מעמיד את חוטי השתי כדי שנוכל לקלוע, להרוג ביניהם את חוטי הערב. גם שם עשו, בתחילה הוא מסדר את כל החוטים של השתי, את הקנים של השתי, את החוטים, ואז הוא לוקח חוט אחד או קנה אחד לערב, והוא קולע את זה פעם אחת מלמטה, ועוד אחד מלמעלה, ואז עומד הכל באופן שעכשיו יוכל בקלות לקלוע את ההמשך, זה גם שייך שם האיסור, האב מלוכה של השיאה שתי בוטי נירין. והטויפר בייס טפירויס חייב, והקויריה אמנס ליטפור בייס טפירויס, זה השיעור של מלכס קויריה. אומרת הגימורה, מה למדנו מהמישנה רב לזר, אומר, אוירק שלוי שוחותם מתחילו באחס הלאוריק, כעוסר רבי צחוק טונה, הוא הביא נוסח אחר במשנה. שתיים, זאת אומרת שרב לזר לא חולק, בשתי דברים על חכומי, כמו שלמדנו בנוסח שלנו, שהוא חולק שבהתחלה שלוש ובסוף אחד, לא כמו חכומים שתמיד שתיים, אלא הוא חולק רק על דבר אחד. הוא גרס, רב לזר אומר, אוירג, שתי חוטים בתחילו, והאחס על האוריג, הוא חולק רק בהוספה שמספיק באחד. שולט הגיבור והננטנן, אצלנו הנוסח הוא גימל. עונה הגימור, שתי הנוסחאות נכונות, לא יקשה. או בעלים או בקטינה. אחת הנוסחאות מדובר בחוטים עבים, בשני מדובר, בנוסחה השנייה מדובר בחוטים דקים. איפה זה ואיפה זה? אמרה לו להיגיסה, יש אומרים לצד זה, ואמרה לו להיגיסה. מסבירה הגימורי, אמרה לו להיגיסה, יש אומרים לצד הזה, אלימה בחוטים אבים תלוסה לא יססרי. בחוטים אבים אי אפשר להדק אותם כל כך. אז דווקא שלוש, זה הריגה מתקיימת. תרי ססרי, שתיים מתפרקים. המשנה שלנו מדברת בחוטים אבים. קטינה בחוטים דקים, תרי נאמה לא יססרי. בזה דיבר הנוסח של רבי צחוק שמספיק שתיים. ואמר לו להיגיסה הפוך. קטינה בחוטים דקים, תלוסה ידיה. יש להם רואים אותם. תרי לא ידיה. ובזה מדבר אותה משנה. הלימה בחוטים אבים, תרי נאמה ידיה. ובזה דיבר, בזה מדובר בנוסח של רבי צחוק. תעני למדו בברייסה, אוי רג גימל חוטים בתחילו, ואיך עוד עלו אוריג, חייב. והחכומים אומרים, בין בתחילו, בין בסוף, שיעור רמבי זכותים. ובסופו, לפעמים בשפת הבגד, עושים מסוג אחר, מצבע אחר, עושים משהו אחר בשפה. בי זכותים ברוי חב גימל בוטי נירי. מה הכוונה? כפי שנראה במשנה הבאה, המשנה שלנו דיברה רק כמה חוטים הוא יהרוג כדי שיתחייב. שתי חוטים. אבל באיזה רוחב הוא צריך להשחיל את שתי החוטים כדי להתחייב? זה כתוב במשנה הבאה, כמלוי רוי חב עשית כופול, כמו שנראה שם. אבל בשפת הבגד מספיק שיעור צר יותר. רוי חב גימל בוטי נירי. או למה זה דוימה? לא ירק צלצל קוטן, שאדם הורג חגורה קצרה, היא לכתחילה לא רחבה יותר מזה, בי זכותים, רוי חב גימל בוטי נירי. אומרת הגימורה, מה שלמדנו בברייסה, אוי רג גימל חוטים בתחילו ואיך עוד לא רק חייב?
סתומק רב לזו, התנקמה של הברייסה הזה הוא רב לזו. תעני ידור בברייסה אחרת, אוי רגבי זכות עם על הגס. בהריג שכבר יש, הוא מוסיף על ההריג. ועל האמרי, שהוא מתחיל עכשיו את שפת ההריג, חייב. תמיד השיעור בי זכותים. רב לזור אמר אפילו אחד, ברגע שהוא מוסיף, אפילו באחד הוא חייב. ובסופו, השיעור שני חוטים ברוי חף שלוי שבותי נירין חייב, או למה זה דוימן, לא הרג צלצל קוטן שני חוטים על רוי חף גימה בותי נירין. אומרת הגימורה, הוו מיותרת לכאורה, מה שלמדנו ברי שהאוי רג בי זכותים על הגז ועל אמרי חייב, סתומק הרבון נתן הקאמה, זה שיט הסחחומים שחולקים הרב לזור. למדנו במשנה, אוי זה בי זבותי נירין וכולו, מי בנירין, אומר הבאיה, תרתי בבותי נירה וחודי בנירה. מה הכוונה? בזמנם היה כלי הריגה, איך היה בנוי? היה בנוי שהיה קנה עליון, קנה תחתון, עליו שמו את החוט השסי, מקנה לקנה, ומתחו את חוטי השסי. ובין חוטי השסי השחילו, קלעו את חוטי, הרגו את חוטי הערב, וכך נהיה הריג. כדי להרוג בקלות שלא יצטרך להרים חוט, להשחיל, להרים עוד חוט, מה עשו? עשו כזה כלי של בוטי נירים. הכלי היה עשוי משלוש מסגרות. משל, אם אדם רוצה להרוג 10 חוטים, אז היו שתי מסגרות שיש בהם 5 מיתרים. בכל מיתר, באמצע המיתר, הייתה טבעת, תלולה שאפשר להשחיל בחוט. עכשיו הוא לקח את 10 החוטים, את חוטי השתי, שהם מתוחים, הוא העביר אותם, שהוא מתח אותם, הוא העביר אותם לכתחילה כך. חוט ראשון, הוא העביר במסגרת הראשונה, בתוך הטבעת, בתוך הלולה. במסגרת השנייה הוא העביר זאת בין שני המיתרים. החוט השני, במסגרת הראשונה, הוא העביר את החוט בין המיתרים. במסגרת השנייה, הוא העביר זאת בטבעת. וככה כל 10 החוטים. עכשיו, כשהוא רצה להרוג, מה הוא עשה? הרים מסגרת אחת והוריד את השנייה, ואז יש לו כאן את ההפרש בין החוטים, חוט אחד למעלה, חוט אחד למטה, חוט אחד למעלה, בגלל שתי המסגרות, וכך הוא זרק את חוט הערב, וכך נהייתה כאן הריגה. ואז שוב הוא הוריד מסגרת זו והרים את המסגרת שמקודם הייתה למטה, עכשיו הייתה למעלה ולהפך, ושוב השחיל, עכשיו היה חוט הערב לצד הזה, וכך הוא הרג את כל הבגד. הייתה עוד מסגרת, לזה קוראים מסריק, כך מסביר החזון איש בדעס רש"י כאן. המסריק היה חוץ משתי המסגרות, כדי להדק את חוטי הערב אחרי שהרגו אותם, היה מסריק, אם דיברנו על 10 חוטים, אז היה במסריק 10 חוטים שאפשר להשחיל ביניהם, והשחילו את כל חוט גם דרך המסריק, וגם דרך שתי המסגרות הבאות, וכך הרגו את כל החוטים. אז כשאדם משחיל שתי חוטים של השתי, בשלושת המקומות, בשלושת המסגרות, תרתי בבוטי נירה, במסגרת, וגם במסגרת במסרק, וגם במחת שתי המסגרות בין המיתרים, וחודה בנירה, הטבעת, הלולאה, זה נקרא ניר, כל חוט הרי עובר במסרק, במסגרת אחת בניר, במסגרת שנייה הוא עובר בין המיתרים. וככה הוא השחיל שתי חוטים, זה אב מלוכה שלא עושה שתי בוטי נירים. מה למד משנה בקיירוס? מה בקיירוס? אומר רב מצוויסה. יש שתי כלים, יש כלי יותר קטן, שזה בניר, בנירין או בניר, ויש עוד כלי יותר תעשייתי, שלא יש דוושות. אם הדוושות מרימים את שתי המסגרות כדי להרוג, לזה קוראים קיירוס. וקראו לזה בארמית מצוויסה. מה בקיירוס אומר רב מצוויסה? למדנו במשנה והטויפר בי סטפירוס. שאלת הגימורה, זה מיותר. אותה נינה באובס מלוכס, במשנה בדף האינגים לאובס מלוכס, למדנו והטויפר בי סטפירוס. יש לי כבר את השיעור שם. עונה הגימורה משום נקובוי למיסנה סייפה והקויריה. המנס ליטפור בי סטפירוס, קטוננה מהטויפר. שאלת הגימורה והקויריה, עונה מתנינה באובס מלוכס, גם שם כתוב והקויריה המנס ליטפור בי סטפירוס. אלו משום נקובוי למיסנה סייפה במשנה הבאה. הקויריה בחמוסה ועל מייסוי, משמוך הקטון הוא פותח הטויפר שתי תפירויז, והקויריה ואחר כך הוא עובר לקויריה בחמוסה. אומר רשי, זה לא הקשתה הגימורה, למה חזרו על האוירג ועל אויסה בוטנירין? אוירג, שם למדנו שתי חוטים. כאן מביאים מחלוקת, רב לזר חולק, אוירג שלו יש חוטים מתחילו, והחס על אוריג. שתי בוטנירין, שם למדנו רק שתי בוטנירין. כאן אני שתם מבארת בנירין, בקירוס, בנופו, בקבורו, בסל. לכן על זה הגימורה לא הקשתה, למה? על המשנה חזרה ושנתה את האובס האילו.
מה למדנו בקוראי המנס לתפור שתי תפירויס? איכם השכחס לו, מתי קוראים המנת לתפור? עונה הגימורת דעובדו, הבגד נהיה כקיסטה. זה התקפל הבגד, אין הבגד שווה, הוא בולט בבגד כמין כיס. צריך לקרוע הבגד כדי לתפור אותו מחדש. אז זו מלכס קריה על מנס לתפור, שהוא גם אב מלוכה ברגע שהוא קרא מנס לתפור בייס תפירויס. אומרת המשנה, הקוראי בחמוסוי, או ועל מייסוי, מת לא מת, אז הוא קורע בגד, או שהוא כועס וקורע, וכל המקלקלין פטורים. והמקלקל המנס לתקן, שיעור הוא כמתקן. כמו למשל מה ששנינו לעיל, שאדם שקורע על מנת לתפור, אז מה השיעור? כמו במתקן התופר שתי תפירות, אז גם בקורע מנת לתפור, שיעורו המנת לתפור שתי תפירות. שיעור המלבן והמנפץ והצוויה והטויבה. זה כל המלאכות שעושים בחוטים. מלבן זה שהוא מנקה את הצמר, מנפץ שהוא מפריד את הסיבים של הצמר כדי לטוות מהם חוטים, והצובע את החוטים, הטובה, הוא טובע את החוטים. מה השיעור להתחייב בשבת? כמלוי רוי חב עשית כופול. רוי חב עשית, מה הכוונה? עשית, אומר רש"י מגימור אל אלון, ההפסק שבין אצבע לאמה. האצבע זה האצבע האמצעית, קוראים לאמה. ואצבע זה האצבע השנייה בין האמה לאגודה לקוראים אצבע. כמו שאדם יכול להרחיבן כפול, פעמיים כך, זה השיעור להתחייב על תביעה, ליבון, הניפוץ, על צביעה. חוט אחד ברוחב כזה הוא חייב. והאוירג שני חוטים למדנו במשנה הקודמת, אבל לא צריך להירוג לכל רוחב הבגד. שיעור הוא כמלוי עשית. וכאן, לפי הגרסה הזאת, רק מלוי עשית אחד, ויש גורסים גם כאן מלוי עשית כופול. אומרת הגיבורי, מה למדנו במשנה? הקוראה בחמוסה ועל מייסוי פטור. ורומין בברייסי למדנו, הקוראה בחמוסוי ובאבלוי ועל מייסוי חייב. ואף על פי שמחלל לסשבס, יוצא ידי קריה. אם זה מת שהוא חייב לקרוע עליו אחד משיבו קרויבים, הוא יצא ידי קריה אפילו שהוא חילל שבת, הוא לא צריך לקרוע שוב מוצאי שבת. אז רואים שהוא חייב? עונה הגימור לא יקשה. או הברייסי מדברת במייס דידי. מת שלו, שהוא צריך לקרוע עליו, אז יש כאן תיקון. הוא יוצא ידי קריאה, ידי חובת הקריאה. לכן הוא חייב, או המשנה מדברת במייז דלמה, סתם מת, הוא לא חייב לקרוע, ומילא זה קלקול. שואלת הגימורה, איך אתה יכול להעמיד את המשנה במייז דלמה ואומי סוי קוטונה? עונה הגימורה, לא ילום במייז דידי, באמת שמוטל עליו לקוברו, הוא הקרוב הכי קרוב אליו לקבור אותו, אבל לא אחד משיב או קרויבוב, שהוא צריך להתאבל עליהם, שהוא חייב לקרוא עליהם, או בען עוד אליו בנערבי לסנינו. שיבו קרויבים אמורים בתוירו, אוביב, אימוי, בנוי, ביטוי, אוכי וחויסוי, ואשתו או בעל, הוא לא מאלה. שואלת הגימור אבי חוכם הוא, חיוב המחייב לקרוא, נתני חוכם שמייס אקול קרויבוב. שואלת הגימור, אקול קרויבוב סל כדאי תוך, אלאי מאקול כקרויבוב, אקול קוירינולוב, אקול חולצינולוב. בזמנם, היום לא נוהגים כך, האבלים יצאו חלוצי כתף. היו קוראים את החלוק ומגלים את הכתף וכך יצאו לקבורה. וחכם, כולם צריכים לעשות זאת, כמו שאדם חייב לעשות על אביו ועל אמו, רק באבא ואמא עושים חליץ הסקוטף. אקול מברינולוב ברחובו. הסעודה הראשונה שאבל אוכל, הוא צריך לאכול משל אחרים, והיו אוכלים זאת ברחבה. אז כולם צריכים לעשות את זה על החוכם. אז רואים שעל החוכם כולם חייבים לקרוע. אז שוב, אם המשנה מדברת על מס חוכם, אז הוא חייב לקרוע, אז זה שוב תיקון. עונה גימור לא יצריך דלאב חוכמו. המשנה מדברת בלא חכם. שואלת הגימורה שוב, יודום כושר הוא חיוב המחייב. נתניה מפני מה מי סימבון ובנו איסוף של אודם כשהם קטנים. כדי שאיבכה ויישא בללודום כושר. שואלת הגימורה, כדי שאיבכה? ערבוי נושק למיני, לוקחים ממנו משקון לפני שהוא חוטא. אלו צריכים לתקן את הברייסי. למה בניו מתים כשהם קטנים? מידו כנגד מידו, מפני שלא יבוכו ויישא בל הלודום כושר. שכל הבויכה לודום כושר, מויכה לינו הכל הבנו איסוף של כובד שעושו. עונה הגימורה לא צריכה, המשנה מדברת אליו אודם כושר ולכן הוא לא חייב לקרוע. שואלת שוב הגימורה, וידי קוי בשעה סציאס נשומה, אם הוא עמד והוא ראה את מיטת האדם, חיוב המחייב אפילו באדם רגיל לא קשר, דתניה. רפשים הם בנלוזו רימה, או אם עד על המס בשעה סציאס נשומה חייב לקרויה, או למה זה דוימה לספר תוירו שנשרפו. ההורי ספר תוירו שנשרף, כמו שמוזכר ביויוקים, הגימורה במועד קוטן, מביאה, צריך לקרוע את בגדיו. אף נשמת ישראל אומר רש"י הניטלת, דומה לו לשריפת ספר תורה, שאין לכו ריק בישראל שאין בו תוירו מצווס, וכשהוא מת כאילו ספר תורה נשרף.
או נהג אמור לא הצריך מי שאתה מדברת דולי כוי בשעה צצייס נשומה. ממילא מיושבת הסתירה. שואלת הגימורה, תנח מייסוי. את הסתירה בין המשנה לברייסה, האם קריאה על מת נחשבת לתיקון או לא, היא שבתא. הלא חמוסה חמוסה קשי. במשנה כתוב גם הקוראה בחמוסה פוטר, בברייסה כתוב הקוראה בחמוסה חייב. עונה הגימורה, חמוסה חמוסה נאמה לו קשי. או רב יהודה או רב שימן. או רב יהודה הברייסה כמו רב יהודה דומה מלוכו שאין צריכו לגופו חייב או לא. או רב שימן דומה מלוכו שאין צריכו לגופו פוטור או לא. כפי שכבר למדנו כמה פעמים במסכת, יש מחלוקת מלוכו שאין צריכו לגופו. וכבר הזכרנו שיש יש כמה שיטות בראשונים, הזכרנו שניים מהם, רשי וטויספס. רשי אומר מלוכו שאין צריכו לגופו זו מלאכה שהוא היה מעדיף שלא יצטרך לבוא אליה. למשל, מה שלמדנו שם במשנה, אדם שמוציא מת מהבית, הוא יצא מרשוס לרשוס. לפי רב שמעון פטור, אין צריכו לגופו, היה מעדיף שלא יהיה כאן מת בכלל. הוא פותר בכזה אופן. רב יהודה מחייב, תויסס אומרים, מלוך שנציר לגופו, זאת אומרת שהוא צריך את המלוכה למטרה שלא הייתה במשכון. במשכון הוציאו מרשות לרשות, כי היו צריכים שם את החפצים. אם הוא רוצה להיפטר מהמת, זה התוצאה שלא הייתה במשכון. לתוצאה כזו, אם רוצה כזו תוצאה, זה מלוך שנציר לגופו שרב שמעון פותר, רב יהודה מחייב. גם כאן, שאדם קורא, והוא רוצה להרגיע את הכעס שלו, הוא עושה מלוכה שאין צריכו לגופו. המטרה היא לא תיקון הבגד, המטרה היא להרגיע את הכעס שלו. לפי רב יהודה חייב, לפי רב שמעון פטור, הם אלה מיושבת הסתירה. אומר רש"י, שגם את הסתירה בין מייסוי למייסוי, גם אפשר ליישב כך. שלפי רב שמעון, אדם שקורא על מייסוי, אפילו שהוא יוצא עכשיו ידי חיוב הסקרי, שהוא מרגיע את הכעס שלו, זה מלוכה שאין צריכו לגופו. לפי רב יהודה חייב, אבל עד כעת רצינו להעמיד גם את המשנה, גם את הברייסה, כשיטה אחת, השניהם כמו רב יהודה. וכמה מדובר במייסו, כמה מדובר במס שלא מייסו, אז בכלל לא תיקון. אבל אינו חנמה, עכשיו שצריכים להעמיד את המשנה והברייסה לא כמו אותו תנה, אפשר באמת ליישב את שתי הסתירס, גם על מייסוי וגם על חמוסוי, אפשר ליישב שהמשנה שפותרת בשניהם כרב שמעון, זה מלוכה שאין צריכה לגופו, ולכן אפילו שהוא קורא על מייסוי, אבל אין צריכו לגופו. הוא היה מעדיף שלא ימות המת, ולפי טויספס לא זו התוצאה שהייתה במשכון על קריה, בקריה שהייתה במשכון הייתה מנס ליטפו, ומילא המשנה פותרת, כמו רב שמעון. הברייסה, כמו רב יהודה, ולכן היא מחייבת גם בחמוסוי וגם במייסוי. אז למעשה מה שהמשנה פתרה, זה לא משום שנחשב לקילקל, אלא משום שזה מלוכה שאין צריכו לגופו. שואלת הגימורה, אימא דשמס לרב יהודה שהוא מחייב במתקן, רק אין צריכו לגופו, במקלקל משמס לי. אומר אבו, ואילי נעמם מתקנו. דקובי נחס רוח ליצרו, כשאדם קורע את הבגד כדי להשיב את חמתו, להירגע מהכעס שלו, אז יש כאן תיקון. נכון שכלפי הבגד זה קלקול, אבל כלפי האדם יש כאן תיקון, זה אין צריכו לגופו. אפי רב יהודה חייב. שואלת הגימורה, קאי גבנה מישורי. אדם מותר לו לעשות כזה דבר כדי להרגיע את עצמו לקרוע בגד? ואותני רב שמעון בן אלעזר אומר משום חילפה ברג רשום משום רבי יוחנן בן נורי, המקרי הבגודו בחמוסוי, והמשבר קלו בחמוסוי, והמפזר מויסו בחמוסוי, אחד משלושת הדברים האלו, יהי בעיניכו כוי ודבד אזורי, שכך הוא מנוסו של יצרורי. היו אמרים לו יעשה כך, ואם הוא שומע בקולו, אז הוא הולך הלאה, או למוח רואים לו יעשה כך, עד שאומרים לו יבוא ידבד אזורי, והוא ילך והוא עבד. אומר אבו ואמא יקרו, לא יהיה בכו איל זור, ולא ישתחה ולאיל ניכו. איזהו איל זור בכו, זאת אומרת שיש בגופה של אדום, אבוהים הזה יצרורי, הפוסק אומר לך, אם לא יהיה בך איל זור, לא תשמע בכל יצרורי, אז לא ישתחה ולעיניכו. אם תשמע ליצרורי, אז יהיה להפך, תשתחה ולעיניכו. אז אם אסור לעשות זאת, איך אפשר להחשיב זאת כתיקן שרבי יהודה מחייב בזה? עונה הגימורה, הוא לא קורע את הבגד רק להרגיע את עצמו מהכעס. הוא עכשיו כועס על בני בייסוי, הוא צריך לאיים עליהם. לא צריך את הקרובד למיר מאין סען שבייסה, כדי להראות להם שהוא כועס ויפחדו ממנו. למכזו מטרה מותר לקרוע הבגד, כי עוד הרב יהודה שוליף מצביעייסה, הוא שלף את החוטים של הבגד כדי להראות לבני בייסה שהוא כועס עליהם. רב אחר ביינקב טוב המון נטבירה, הוא לקח כלים שממילא היה כבר שבורים, רק הם לא ידעו שהם שבורים, והוא שבר אותם כדי להפחיד אותם. רב שישס רומלי לעמסה מוניני הרישה. הוא רצה
להראות לשפחה שלו שהוא כועס עליה, הוא שפך על ראשה ציר של דגים. רבה בטוב הנחתמה, הוא שבר את כיסוי הקד. במילא כזה דבר מותר לעשות, אבל זה מלוכו שאין צריכו לגופו. וזה רב יהודה מחייב, רב שמעון פותר. במילא משנתנו כמו רב שמעון, ולכן המשנה פתרה, והברייסה כמו רב יהודה, ולכן בברייסה שנינו שחייב. עד כאן דף קוף ה'.